יושבת איתנו פה הגר יואלי, שהיא אומנית צבע, ואיתה אנחנו רוצים לברר איך נשדרג את הבית במינימום הוצאה ובמקסימום צבע. כן, אפשר לצבוע כמעט כל דבר היום, ובאמת זה מה שאני עושה, גם צביעה של מטבחים, רהיטים, קירות מיוחדים, כל הארונות אמבטיה הישנים שעיצבו לנו אותם פעם בצורה מסוימת עם המראה, משהו די סטנדרטי שחוזר על עצמו, אפשר לצבוע, אפשר להתאים מחדש. למה? מה צבע עושה? צבע עושה, קודם כל, מייצר הרמוניה, מייצר אווירה, מייצר אופנתיות. אדם יכול לעצב לעצמו את החלל שלו, הקיים, כן. בלי ללכת לחנויות ולמצוא כל מיני דברים שהם או מותגים, או דברים שחוזרים על עצמם, למצוא משהו שהוא מייצר עבור עצמו. והוא יכול לעשות שינוי דרסטי ודרמטי רק בעזרת צבע? בוודאי. סתם דוגמה, פרויקט שכרגע אני עושה אותו, זה בית שלם של אנשים שעברו לבית כמה קומות של מישהו אחר שגר שם, עשה את כל הבחירות. הכל היה מעץ, פורניר, פורמייקה. אז עכשיו הם עושים, אותה משפחה עושה התאמה לצרכים שלהם, עם הכיף שלהם, עם נקודות צבע שמתאימות להם, עם הבחירות שלהם. אז המטבח הופך להיות בצבע שהם בוחרים. מה הם דלת בחרו? הכניסה, שמנת עם שיוף בפינות. מה זה? הם הולכים על הקצה. על הקצה. הדלת הכניסה, איזושהי טכניקה משולבת של כל מיני אפורים כאלה, משהו משופשף, מקושקש ומאוד מרשים. כל ארונות האמבטיה זה 3, והמראות, דווקא יש שם טורקיז אחד גם, מותאמים, הם עשו איזשהו שילוב של טיח, אז הכל מותאם לטיחים. זאת אומרת, ארגנו את כל החלל להווה אישית שלהם, לחיוך שלהם, לכיף שלהם. כן, וזה לא יקר, נכון? זה הרבה פחות יקר מאשר להחליף, לשבור, להרכיב. נכון. או לקנות איזו ספה חדשה, אם היא במקרה מותג. נכון. אני אומרת שקודם כל זה גם, אני מאמינה שזה דבר גם שהוא אקולוגי, ואני אומרת אם העץ, או לא משנה אם זה לא עץ, זה גם יכול להיות פלסטיק, אם הפריט הוא טוב, הוא איכותי, והוא נעים או סנטימנטלי, וכיף להשתמש בו. אז למה לזרוק? לא צריך. ויותר מזה, אתה יכול כל כך לשמח את עצמך עם משהו אישי שלך, שבעצם אני כאן מרגישה שאני איזושהי יד מבצעת של אג'נדה של בן אדם. שליחות. יש בזה משהו. אמרה לי איזה לקוחה בסוף העבודה אצלה, וואי, את יודעת, הטעם שלך זה בדיוק הטעם שלי. אמרתי לה, אני בחיים לא הייתי עושה לעצמי בית כזה, ולא בגלל שלא אהבתי את מה שעשיתי, אלא בגלל שבאמת הרעיון הוא להתחבר ללקוח, לבן אדם, ולצרכים שלו ולרצון שלו ולמשהו. ואיך את יודעת איזה צבע ידבר אליו? אני לומדת אותו. אני יכולה להיכנס לבית, סתם דוגמה, היה איזשהו בית שאמרו לי, הזוג הורים שם, לא מבינים בזה, תעשי מה שאת רוצה. אין כזה לא מבינים בזה. זה מה שאני הייתי אומרת לך. מישהו אחד יבחר לשים על השולחן בסלון סלסלת תפוזים, לא כל אחד ישים סלסלת תפוזים כאיזושהי סוג של אסתטיקה. זה כתום, הוא מתחבר לכתום, הוא שם את זה במרכז השולחן, לא עם עוד פירות, אלא את זה. כן, אז מה זה אומר עליו? שאיזה סוג של אדם הוא? לא משנה. אני אתחבר לרפרנס הזה כביכול, או לתמונה שהוא בחר על הקיר, או לאיזשהם בחירות שאפילו בן אדם לא יודע שהוא בוחר, אבל הוא בוחר. ואז אני אוכל להכווין אותו ולעזור לו איך... הנה, למשל, עוד מישהי אמרה לי, אוי, הצבע בחדר אמבטיה יצא בדיוק כמו הצבע בחדר של הילדה. איזה קטע. תראי את הצבע בחדר הזה שמופיע עכשיו על המסך. זה קיר. קיר לפינה בכניסה לבית. מיוחדת, בית גם שהוא מיוחד באסתטיקה שלו. הצבע לא אחיד. הצבע לא אחיד, הוא צבע משופשף. פה למעשה התייחסתי לאיזושהי תמונה, אותו לקוח הביא לי תמונה של קיר מהודו, עתיק, רקוב, דוחה, מרוע, ואמר לי, כזה אני רוצה פה. ופשוט ייצרנו את זה, עשינו איזשהו... כן, זה קשה לצבוע ככה? כשזה מין ווש כזה? שום דבר הוא לא קשה בצבע. בעיניי הכל זה טכניקה. טכניקה אפשר ללמוד,
כמובן שניסיון עוזר וחשוב. כן, זה צבע אחר של קיר או טכניקה אחרת. נכון, זה פציעה, ובעצם לא מדובר פה בתייחים של החברות הגדולות, אלא שפכטל פשוט, עם צבע פשוט. אני גם מאמינה בבחירות פשוטות, אני מאמינה שגם קיר בצבע מסוים, בתוך קונסטלציה מסוימת, יש לה אפקט מספיק טוב, לא צריך להשתגע. תני לי דוגמה, למשל, מה יש לנו פה על השולחן? פה יש לנו איזושהי הזמנה של לקוחה שפנתה אליי, בעצם הביאה לי מסגרת כזאת, הנה, הכינותי מבעוד מועד. כן. מסגרת פלסטיק מאחת חנויות די מוכרות. כן. שבעצם היא רצתה להפוך אותה למראה, ולהכניס אותה לחדר אמבטיה, ושהמראה יהיה צורפתי וקצת מוזהב, וגם קצת יותר כבד, לא של פלסטיק. כן. הופה. אז בעצם, מה שעשינו זה לקחנו את המסגרת, צבענו אותה. יש היום גם ההתפתחות של הדבר הזה, זה מדהים. וחומרים, הספרי של פעם זה היה כזה מבריק ומגעיל ופלסטיקי, היום יש ספרי מט, והוא מתאים לפלסטיק, או מתאים לפורניר, או מתאים לכל הדברים הספציפיים, או חומר יסוד שהוא בעצם מדביק כל צבע, אז אני יכולה גם לצבוע על זה, אני יכולה להתאים בדיוק לגוון הספציפי של אחת מהחברות. אז לקחתי ספרי, בגלל שיש פה הרבה פיתוחים, לקחתי ספרי מט, כן, בגוון שמנת. זה היה שחור פעם. שהוא מתאים לפלסטיק, זה. זה אותו דבר. זה אותו דבר. ומעליו, וזו טכניקה מאוד מאוד פשוטה, בשביל להוציא את הפיתוחים, ואפשר לעשות את זה גם על כל רהיט בבית, שיש לו פיתוחים, בלי לצבוע אותו ובלי כלום, נורא משדרג. אני לוקחת עם האצבע, זה מין משחת שמן כזאת, ופשוט מורחת בקלילות על הפיתוחים. מה שזה עושה בלי הרבה, לא צריכה ידע באומנות ולא הרבה ניסיון. תראי איך זה מוציא יפה. מאוד יפה. כמו קסם. כמובן אני יכולה להוסיף עוד צבע ועוד צבע, זה יוצא בסוף $1,000,000. לגמרי. המראה הצרפתי, בדיוק מה שהיא רצתה. הפלסט... איפה קונים את החומרים האלה? החומר הספציפי הזה, זה נקרא משחת פטינה, קונים בחנויות יצירה פשוטות. הספריים זה במגוון חנויות של מוצרי צבע, כן. של טוב. החברות. לא יודעת, עדיף שאני לא אעשה את זה בעצמי, לדעתי. אחרי הפרסומות? ממש כדאי לך, זה ממש פשוט. כן? באמת. את לא ראית את הידיים שלי בעבודה אומנותית. אין פה מה. ועל איך הופכים מינוס לפלוס, אבל בואו נשאר קצת בצבע. התחלנו עם זה לפני הפרסומות. בואו נראה כמה תמונות שהביאה לנו הגר יואלי, שצובעת ועושה את כל ההבדל ואת כל השדרוג רק דרך צבע. מה צבעת פה? למשל, את הקירות של הסלון. קיר פשוט, טובלים את הצבע בצבע טיפה יותר כהה מהצבע הבסיסי שלו, וצבע טיפה יותר בהיר מהצבע הבסיסי, ומורחים מלמעלה עד למטה. זה עושה אפקט מרשים בסכום זעום יחסית לכל האפקטים היוקרתיים. אבל מה זאת אומרת קצת יותר כהה מהצבע הבסיסי שלו? לוקחים צבע בסיסי, נאמר כחול, מעליו כחול מוסיפים לו קצת שחור, או לוקחים במניפת גוונים קצת יותר כהה, אחד קצת יותר בהיר, או מוסיפים קצת לבן. לוקחים ספוג, טובלים בזה, טובלים בזה, טובלים בזה, ועושים מריחה. כדי שזה לא יצא אחיד לגמרי. כן, הצבעים היותר כהים, היותר בהירים, נותנים איזשהו אפקט. אבל משהו מאוד עדין, לא הבדל של צבעים קיצוני מדי. כן, ומה אנחנו רואים פה? זה בית שלם לשעבר, כי הוא כבר לא כזה. יש פה מזנון בצבע אחד, מטבח פורניר, השולחן פינת אוכל בגוון אחר, פורמייקה. עשינו תוכנית לכל הבית. גם הקירות, גם הרהיטים, גם המטבח, דלתות הכניסה. כל החלל הפנימי השתנה והכל בעזרת צבע. זה? זה מהכיוון השני. לא יאמן. כן, זה בהחלט, אפשר לראות שיש הבדל בין הקירות אבל הם שינו את הריצוף גם, נכון? לא, הם לא שינו את הריצוף. האור, כל האפקטים של הצבע, צבעים משפיעים אחד על השני, כן. ומוציאים אחד מהשני את האיכויות. לכן בחירה טובה של צבע יכולה להוציא משהו שאולי נראה לנו לפני זה
קצת פחות טוב, להוציא ממנו את התכונות הטובות שלו. כן, זה עדיף בעיניי כמובן. תגידי, כל אחד יכול לצבוע? זה רק לוקחים את הגלגלת הזאת וצובעים? כמובן יש לכל חומר מתאים הצבע שלו, הטכניקה שלו, ויש כל מיני טכניקות של צביעה, אבל כולם יכולים לעשות את זה. אני מאמינה בזה באמת, שזה נכון, וזה נכון שכל אחד יעשה ויבחר לעצמו, ויש משהו גם בליצור שהוא עושה טוב לאנשים. כן, כמו שיצרת במטבח הזה למשל, שזו תמונת הלפני שלו. זה אותו בית, דרך אגב, זה תמונת הלפני, כן, רואים, הוא קצת שבור, וזה אחרי. אז גם מתקנת דלתות? אני מחברת לאנשי מקצוע אם צריך, או שיש דברים שאני בהחלט יכולה לעשות. זה כל כך פותח, הצבע הבהיר, הלבן. כשיש לך ילדים קטנים זה לא כל כך פרקטי, כי בטח היה פה, אם זה היה אצלי, אז היה כבר קשקוש בצבע באחת הדלתות. אבל קשקוש יכול להיות גם על פורמייקה מקושקשת, ויכול להיות גם... הם נמשכים ללבן, הם רואים צורך לשנות משהו ברצף הלבן הזה. אוקיי. ככה את התחלת, לא? אפשר ללכת עם זה. כן? אני יכולה להוסיף עוד משהו, ובעל כן. הדירה נורא יאהב את העיצוב החדש. תודה רבה לך, הגר יואלי, על הדברים האלה. שמוליק! שלום.